מילא את אורל מהתקרה עם חבל סנפלינג ורקמה, והוא נפל. רצינו להכניס אותו בעצם באפטר בתוך טיפה. זה לא שהייתה מוזיקה ואז חשבנו איזה ויזואל זה ילך עם זה. מוזיקה בו זמנית בצד השני של הכביש, אמנון עשה את הדברים המדהימים האלה. אני מנקה את הכוס. אני הולך להשתמש הפעם בעיקר בסבון כלים. אני לוקח מעט קורט סוכר. אני מוסיף שמן למעלה. עכשיו אני אגרום לתנועה של כל דבר שנכנס פנימה, לשקוע יותר באיטיות. ניסיתי לקחת את כל העבודה היפהפייה שלנו מזמן עובדים לכל ולהרוז את זה תוך איזשהו סיפור מסגרת